הנה, דיזל, אנחנו עכשיו נמצאים, רגע שנייה, אנחנו עכשיו נמצאים בטיול של בהובלת טדי, איפה אנחנו? החבל עדולם. חבל עדולם, וזה המצב כרגע, רק שנייה. לעולם לא נשכח את הנקמה המתוקה של טדי. בייקל, בייקל. I want to clean my bicycle, I want to clean my bike. I want to clean my bicycle, I want to clean my bicycle. שזה בוס וזה בוס, ונקים, ונקים, לא רוכבים, לא רוכבים, לא רוכבים, מה קרה? בייקל! I want to be bicycle, I want to be bubbles, I want to be my bicycle. I want to clean my bones. Where is Teddy? Where is Teddy? הוא רוכב. זהו, עכשיו דיזל, תסביר לנו בבקשה, למה אנחנו לא רוכבים? אז זהו, העניין פה שאנחנו נהנים משפע הבוט שיש בסביבה. טדי אמר שהוא עשה טיול הכנה, נכון? טדי אמר שהוא עשה טיול הכנה. רק שנייה, בוא נראה את המקום. בקיץ. בקיץ, טיול הכנה בקיץ, רק רגע. לפני הגשמים, המסלול היה רכיב. נכון להיום, זה מה יש, ומה היה לנו? ביי! I want to clean. דיזל בפעולת ניקוי. אני מתק. רגע, דיזל, תרים את הרגע, רק נראה את הנעל שלך. בשידור חי. רק רגע. צריך להרים אותה. אוקיי. זהו, אז בשמי ובשם דיזל, תודה רבה לטדי על הטיול. בבקשה לשלוח מסוק 669. חבל על הזמן.